אנחנו מכאן עוברים לעולם האסתטיקה הרפואית, שעובר בחזרה למראה טבעי ולא מתאמץ ברוח ה-less is more. דוקטור פנינה בולדן מציגה את השילוב המנצח של מוצר ישראלי מבוסס סידן, בשילוב עם קוקטייל צרפתי עטור פרסים שמעורר את מנגנוני השיקום הטבעיים של הגוף. שלום, דוקטור בולדן, מה שלומך? מצוין, שלום. שוב, עם כל היפות האלה צריך להזכיר לצופים, מדובר ברופאה. מה שלומך? מצוין. תראי, מצוין בזכות הקוקטייל החדש הזה שאת בעצם מביאה עלינו לעולם, נכון? נכון. העולם הולך על less is more, ובשביל להגיע ל-less is more, אנחנו רוצים לשפעל את הגוף שלנו שהוא יעבוד במקומנו. ההידרוקסיפיל הוא חומר שמבוסס סידן, קלציום הידרוקסיאפטית, שזה מינרל שמצוי בגוף שלנו, והגוף שלנו אוהב ומכיר אותו, הוא מצוי בשיניים, הוא מצוי בעצמות, ככה שהגוף לא תוקף אותו כגוף זר כשהוא מקבל אותו. חשוב להגיד גם זאת בעצם גאווה ישראלית. גאווה ישראלית, היא פותחה כאן בישראל. נכון, זאת גאווה ישראלית שפותחה בישראל, משווקת על ידי חברת סלע מדיקל, כן. ומיוצרת במעבדות של דוקטור קורמן בחיפה, שזאת גאווה בפני עצמה. עכשיו, אני שמעתי תלונה אחת, והתלונה היא שהרבה מאוד מהרופאים שמשתמשים בהידרוקסיפיל, הגאווה הישראלית, מוהלים אותו במים. החידוש שלך הוא שאת עושה משהו אחר. את מייצרת קוקטייל שמשלב אותו עם משהו אחר. נכון. אנחנו לוקחים את הקוקטייל הצרפתי ציטוקר 532, שמכיל 32 מיליגרם של חומצה לא מצולבת, שמושכת אליה מים לאן שהיא מוזרקת, ו50 סוגים של ויטמינים, מינרלים, פפטידים, נוגדי חמצון, כל מה שטוב לנו לעור, מעין מזותרפיה מדהימה, ואנחנו מערבבים אותם יחד ומזריקים אותם לשכבה של התת-עורית, לשומן השטחי, עם קנולה, דרך מעט מאוד נקודות כניסה. ומה שקורה, שהקלציום הידרוקסיאפטית האלה, שמהווים 55% מהמזרק, הם מהווים למעשה את הגורם שעושה ביוסטימולציה. למתיחה, לקולגן. לייצור של קולגן ואלסטין. הם קוראים לפיברובלסטים לבוא ולהתחיל לעבוד. הוא עובד על מנגנון מכני ולא על מנגנון של דלקת, ככה שאנחנו יודעים שהוא הדבר שהוא הכי רגוע והכי נעים והכי קרוב לנו לגוף, והגוף לא תוקף אותו. והתוצאה היא גם מיידית וגם עתידית. הציטוקר בעצם מה שהוא עושה, הוא נותן לנו את המראה הזוהר, נכון? הוא נותן את הלחות הזאת, את התחושה של הרעננות לאור. נכון. הוא נותן את הגימור של הפנים, הוא נותן את הזוהר החיצוני, וההידרוקסיפיל נותן את הפיגומים הפנימיים של האור. הוא מחזק את האור מבפנים. אני יכול לבקש ממך בקשה מוזרה? רק לרגע להראות לקהל שלנו איך את נראית בלי המשקפיים, כדי שתבינו איך אור פנים יכול להיראות זוהר בשילוב של הידרוקסיפיל והציטוקר הזה, שזה קוקטייל שאת משתמשת בו. והצוואר. וקובי, אני יכולה לגלות סוד? כן. רק בגלל איך שהדוקטור נראית, לקחתי את אמא שלי אליה. אוקיי. רק בגלל איך שהיא נראית. אמא מבסוטה? אמא שלי ממש מבסוטה, כבר שואלת מתי בפעם הבאה, אמא אל תהיי חזירה. יש סיפור אהבה. בואי נדבר רגע שנייה על האפקט הזה. תוך כמה זמן אני צפוי לראות את התוצאות? אתה רואה תוצאה מיידית, היות והחלקיקים של הסידן הם מוקפים בג'ל נסע שהוא תואם ביולוגית לגוף. הג'ל נסע הזה נותן את הרמה המכנית. כל הקטע של הביוסטימולציה קורה חודשים עד שנתיים קדימה. אז התוצאה היא מיידית, היא זוהרת, היא נעימה להזרקה, היא לא כואבת, וכל המטופלים שאנחנו הזרקנו להם מאוד מרוצים ורוצים לחזור על הטיפול הזה. כל כמה זמן באמת צריך לחזור עליו? זה נורא תלוי בהתחלה שלך, עם איזה מצב של אור הגעת, עם איזה גנטיקה, איזה סגנון חיים יש לך. כעיקרון מספיק לעשות את הטיפול הזה 1 ל9 חודשים בערך. מצוין, זה לא התעסקות. כן, זה לא התעסקות, זה גם לא טיפול יקר, זה טיפול מאוד מאוד מהיר. מזרק אחד וקוקטייל אחד של ציטוקר מספיק לנו או לפנים או לצוואר, לא צריך המון מזרקים. זה טיפול מנצח, אין ספק. כן, ציינת שבעצם המנגנון שהוא עובד הוא אחר מאשר אותם מנגנונים שעוברים על מנגנון דלקתי. יפה. זה אומר שגם משך ההחלמה מהיר יותר? אפשר למשל ללכת למחרת לעבודה? אפשר מיד לצאת מהמרפאה, להתאפר ולחזור לשגרה. ביוסטימולטורים אחרים שהם לא מבוססים קלציום הידרוקסיאפטית, עובדים על מנגנון דלקתי שהוא לא צפוי, שיכול לגרום לכל מיני התפרצויות של פצעים, של תגובות אלרגיות של הגוף. קלציום הידרוקסיאפטית הוא מינרל שקיים אצלנו בגוף באופן טבעי, והגוף מחבק אותו אליו ואוהב אותו. ככה שזה אפקט כפול, אפקט מטורף, תוצאה מיידית,
מתאים לכל הפנים, לצוואר, יש רופאים שמזריקים אותו לידיים, לכל אזור בגוף ניתן להזריק אותו, והקטע שלא מערבבים אותו במים להזרקה, אלא בקוקטייל המשובח הזה, הצרפתי, שהוא עטור פרסים, זה הפורטה שלו. דוקטור פנינה בולדן, תודה שבאת לגלות את הפורטה שלך. דוקטור.